היי, אני גברי, כיף שאתם פה. בסרטון הזה אני אראה לכם איך אני עוברת משיער כזה לשיער כזה. בואו נתחיל. אז אני מקווה שנהנתם. אם יש לכם שאלות או תגובות, אתם מוזמנים לכתוב אותם כאן למטה. אם אהבתם, אתם יכולים לעשות לייק ולהירשם לערוץ. אני מקווה לראות אתכם בסרטון הבא. ביי!